מדריכים יקרים, יום ראשון, השישי לרביעי, כולכם נמצאים ביום מדריכים, את זה אני יודע, אבל האמת מה שמעניין אותי זה לדעת מי פה שיושב במשרד באמת מגיע ליום הזה. יצאנו לבדוק. אתה מצולם, תגיד לי, מה התפקיד שלך במסע ישראלי? אני סתם מסתובב. ותגיד לי, איפה אתה מסתובב ביום ראשון, השישי לרביעי? מה יש בשישי לרביעי? מדריכים. בטח שאני מסתובב באירוע של המדריכים. היידה. ניר, מה העניינים? לכיפק. תגיד לי, מה התפקיד שלך פה במסע ישראלי? אני מנהל הפרויקטים, מנהל הבינוי. ואיפה אתה נמצא ביום ראשון, השישי לרביעי? מה, ביום מדריכים? אני רוצה לבדוק מי עוד מגיע איתנו לסיור, תהיו חזקים, תהיו יודעים. בדיוק מגיע אלינו. אור, שלום, מה שלומך? מה קורה? בסדר, מאחורי המחשב. תגידי, איפה את נמצאת ביום ראשון, השישי לרביעי? מה זאת אומרת? במתחם התחנה. וואלה, מה עושים במתחם התחנה? קיבל לי מראש שזה הולך מדהים. טוב, אנחנו נמשיך בסיור לבדוק. שלום דוד. אהלן, מה קורה אילן? בסדר, מה התפקיד שלך כאן? מנהל חטיבת החינוך, חדש כאן. וואי, איזה כיף, איפה אתה נמצא בשישי לרביעי? הגיע לסיור במתחם התחנה בצהריים, לפגוש את כל המדריכים. שלום יולי, מה שלומך? היי! ספרי לנו מה התפקיד שלך כאן? אני ראש המטה של מסע ישראל. וואו, זה תפקיד רציני. תגידי, איפה את נמצאת ביום ראשון, שישי לרביעי? ביום מדריכים, ברור. זה בדוק כאילו. מה זאת אומרת? זה לפגוש את כל האנשים שאני הכי אוהבת. יאללה, איזה כיף, אנחנו מתראים. הסרטון הבא יכול לעלות לי במשרה, אבל אנחנו נעשה את זה בכל מקרה. איציק, מה נשמע? בסדר. תגיד לי, מה התפקיד שלך? מנהל כספים. ואיפה אתה נמצא ביום ראשון, שישי לרביעי? ביום מדריכים. היידה. שלום לילך. היי, תגידי, מה התפקיד שלך כאן? משאבי אנוש. משאבי אנוש. ואיפה את נמצאת ביום ראשון, השישי לרביעי? יום ראשון? כן. מה זאת אומרת? ברור, ביום מדריכים. יום מדריכים. למה שתגיעי ליום כזה? גם יהיה פיצות, גם יהיה חוויות, גם יהיה שיעורים, גם יהיה בקיצור, המקום הכי חשוב להיות. אז את נמצאת שם. ירדן, מה העניינים? שלום. תגידי, איפה את ביום ראשון, השישי לרביעי? מה זאת אומרת? ביום מדריכים. פצצה. נשמע. מה קורה? בסדר גמור, תגידי, איפה את נמצאת ביום ראשון, השישי לרביעי? ביום מדריכים. וואי, ויהיה כיף? מה את אומרת? יהיה מטורף. איזה כיף. גם לאה בפנים. אין תורה בלי קמח. אבנר, אתה מוכן להכניס את היד לכיס בשביל יום מדריכים? אני אדווה. ואם אני הסכמתי לציין סרטון משקי יודע מתפדחת, אז כנראה ממש כדאי לבוא. שלום לכולם, כולם נפגשים ביחד בשישי לרביעי למפגש מדריכים רכזים וכל האנשים הכי חשובים של מסע ישראלי, שזה ממש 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 אתם. אז היי, נתראה. We don't talk anymore.